שלום אנשים, זה אני, DR, ואיתי הפלום XD. ייי! אוקיי, אופס. בין הפרקים, אני ולירון עשינו כמה שיפצולים. לדוגמה במוב פארם, אנחנו עשינו את בדיוק הקוצים סיימנו האלה, אותה. הוספנו את הקוצים שהורידו את שהורידו אותם. הקריפרים ואת המובים שנמצאים במוב פארם ל-HP 1, כדי שנוכל לעשות להם יגיעה אחת והם מתים. יפה יפה, לאט לאט, ואז לוקחים להם את הדברים. דרופים. ומקבלים מהם דרופים, לדוגמה כזה וכזה וכזה, וזה משיגים עם משימות. ואני סיימתי את הפלטפורמה שלי מעץ, ייי. היום יש לנו לעשות עוד כמה משימות, ואני אקבל את הריבורד שלי. זה היה הריוורד מפרק שעבר, שאני... איפה הוא? ואתה הרמת אותו. פתחתי הוא אותו. עליי. אנחנו פותחים ביחד, אני פותח אותו אצלי, סבבה? טוב, אז אני אתחיל עם המשימה הבאה, שנתחיל עם... קיבלתי את זה. נעשה קיבלתי חרב. סייבינג מונטאז'. קח, לירון, רגע, קח. עכשיו יש לשנינו חרבות תואמות. דנדר. ייי, דנדר. אאו. אני שם פה את כל הלוט שמצאתי. אוקיי, אז בואו נתחיל עם דירט. אז דירט אפשר ובין לעשות לו... הפרקים עשה... טוב, תמשיך. דירט סליחה. אפשר להשיג לעשות קומפוסט למשל לספלינגס בברל, ואז אפשר להשיג את זה בקלות. או ש... רגע, הם רוצים שנכין או שנחזיק? במהלך הפרקים אני... צריך לעשות לזה סיב, במהלך הפרקים אני אספתי לעצמי קצת פבל, כדי שנוכל להכין קאבלסטון, ייי! וכדי יכול שנוכל להשתמש בו למשימות הבאות. אז אתה תמשיך עם המשימה של דירט, נכון? להשיג דירט, להשיג רבר, להשיג סידס. כן, אני כבר אעשה להם סיב. זה... אני אמשיך עם זה הכי לרנינג טו מעניין. טינקר, אוקיי? אוקיי. אתה מכין עכשיו טינקר? כן. אוקיי. ואז נראה לצופים כאילו אחד כאילו נתחלף במקומות. ויש כאן ברלס, קח. לא צריך, כבר משהו תראה על מה אנחנו עומדים. מה אתה חוצב את האי? יפה יותר עכשיו. לא, זה פחות, אני לא רוצה את האי, אני אוהב את האי הזה. אל תדאג, הרי דאג. למה? טוב, אני לא מוצא כאן עץ, אולי פה? פה יש עץ, היכן? אני אקח את זה. היכן? היכן? היי. אאוט. אז כן. אתה נורא אלים, לירון. אני לא אלים, אמא אמרה לי שאני לא. רגע, את קיבלתי מזה תולעת? לא, זה פוטטו. לא חשבתי שזה תולעת. אוקיי. עכשיו צריך להשיג רבר ספלינג. מה? להשיג רבר ספלינג. תעשה סיב לדירט ואתה תקבל רבר ספלינג. תבדוק. בוא נראה. איך זה נראה? רבר סידס מקבלים, סליחה. כן, אבל איך זה נראה? זה לא זה ממג'יקל קרופס. אתה מקבל הנה זה, נכון. יש לזה אחוז של 2. אוי, לא. כן. אז אל תבקש שתהרוס את האי הזה. בשביל... לא, אני שם ברלס. יופי. יודע מה? תביא אותם לאי החדש הזה. אני אכין את זה. אוקיי. זה מתמלא במים? רגע, יורד גשם? יורד גשם עכשיו? לא! וויטר סקלטון! לא! מאיפה הוא בא? אתה הורדת את הטורץ'. אבל ממתי ווידר אבל- סקלטון יכול... פאק! תיזהר! יש לך את האנדר, מה קרה לה? זרקתי אותה עליו. כל הכבוד. טמבלולו. פייט מי ברו. תביא אותו למים. לא. אני יודע, בוא תביא אותו לקצה, בום. לקצה פה. או שפשוט... אוקיי. הקבר שלי פה, אז אני אקח אותו ראשון. יופי, עכשיו יש לי את האנדר. כן. ביונט. פייט מי?
נו כבר. יופי. רק תחזיר את הטורץ' לשם. אוקיי. אמור להיות פה טורץ'. אוקיי. אז תן לי שנייה לבלוט כאן פלטפורמה של לברלס. אני הולך להביא לה בינתיים ספלינגס. טוב. בינתיים תשיג קצת עוד ווד, סבבה? אם אתה יכול. כן, רק רגע. אני צריך להיזהר לו ליפול מהפלטפורמה הזאת. השגתי רר לוטבג. זה טוב, אבל אני אשמור אותו אחר כך. האמת שזה לא ממש שימושי בסרבר הזה. הכל שימושי פה. לא ממש. Ooh. Ooh. Oh shit. It's raining man. Hallelujah, it's raining man. אוקיי. חשבתי נראה לי מספיק. נו, השגת רבר טריסידס? לא, אני מחכה שתכיני את האזור. הנה. רגע, מתי הכנת? רגע, זה מתמלא במים. רגע. את האמת? רגע, באיזה ביום אנחנו? Sunflower Plains. יכול להיות פה, אבל גשם, לא? אמור להיות, כן. אני אעשה לזה פשוט ויין מיינר חצי שנייה. אוקיי. נתחיל למלות. למלות. זו שיטה יותר מהירה, שאפשר לשים במקום זה leaves, אבל זה צריך לאסוף עם שירס, ואין לנו עדיין איירון. ואתה יודע, בדקתי מה זה הווינטר סקווש הזה שאנחנו מגדלים, ומה האיות של זה בעברית, זה קישו. אנחנו מגדלים קישו. באמת? היי. פאק. גדל עליי עץ. ייי. ראיתי את העני הפנימי שלו. עכשיו אתה מחובר עם העץ. לא, אני מחבק עצים, ביי. אתה אוהב לחבק אותם. אחר כך בהמשך אנחנו נצטרך להכין טינקלס טרונסטרקט, אבל מתי אתה רוצה שנתחיל להכין? אני אעבוד על זה כאילו שנייה. חימנתי לעצמי צ'ארקול בין הפרקים, אתה יודע? די שמושי. יצא מזה משהו? הכנתי מזה טורצ'ים. למרות שיש עליי טיפה אם אתה רוצה. אין עדיין רבר. יש! רגע. לא, זה רק זה. בלוט. דומה. אייקון. טוב, זה אחד. יש לנו עוד איזה משימה עם מובים, נכון? נראה לי. כמה עוד נשאר לנו להרוג בה? בוא נראה. הרגנו הכל. אז רגע, אני אקח את הריוורד. באמת? רגע, וואלה, לא שמתי לב. כנראה שאתה הרגת את האנדרמן, כי אני לא זוכר. אתה מוכן לפתוח ביחד? את האנדרמן כן. את הריוורד בג? אוקיי, מוכן? 3, 2, 1. Belt of water walking? אני קיבלתי אנטי בילדר בלוקס ואנטי בילדר.
רגע, אם אתה רגע, יודע רגע. מה... רגע, איך זה עובד? אני יכול ללכת על מים? אני ישו! למה אתה מתלהב? למה? שים את זה רגע. תשמע, שים את זה רגע עליך. תסתכל על זה. וואו. That's it. אני עושה מילקשק לדברים. אני מרגיש כאילו העולם במילקשק. יא בוי. רק יש תחזיר לי? לזה EMC. כך, כן, אפשר להעיף את זה אחר כך. לשכפל. יצרתי עוד שורה. כן? אין לי מספיק כן, ספלינגס בשביל זה. אתה יכול להתחיל אולי לעבוד על סמלטרי? רגע, זה נחשב כן. כמשימה? אוקיי, זה רק משימה אחרי זה של ה-Thinkers Construct. עוד לא התחלת עם זה? אני אתחיל עוד מעט, אחרי שאני אסיים את מה שאתה רצית. אתה יכול להשיג לי בינתיים קצת ווד, כדי שנוכל להתקדם טיפה? ביקשת את זה קודם, יש לי כבר 2 סטאקים כמעט. של מה? של לוגס. יש לנו 3 דיימונדס, אוללה. אתה יודע, יש לנו מסיבינג. מספיק היום כדי להכין שירס. כן, אבל חכה לסמלטרי, זה לא דחוף כל כך. גם בונוס. בונוס אנחנו צריכים דווקא. אה, אני שומר עליי את הבונוס למקרה המיוחד, אתה יודע. אוקיי, אין לי מושג מהו. אם אתה אוכל תולעת... גמרתי לך את התולעים. אין לי תולעים. אכלתי לך את כל התולעים. רגע, מה, מכל העצים שהורדתי לא השגתי תולעת אחת? זה הגיוני. לא עשיתי את זה עם קרוק. כן, בלי קרוק, אתה לא תקבל שום תולעת. חשבתי שעדיין יש סיכוי. לא, אין סיכוי לזה. אפשר להחזיר את זה? כן, אפשר. נהדר, כשאתה מבקש מים, הם באים, נהדר. יופי. נו, השגת אולי איזה סילקוורם אחת? תולעת משי? לא. וואטאבר. הרעש הזה ממש חזק. שום דבר? איך זה הגיוני? וואי, אתה יודע מה שכחתי לגמרי? בטח בגלל זה אני לא משיג סטייק וורמס. מה זה? אתה זוכר את הבשר ההוא שאנחנו אוכלים, אתה יודע? כן, זה אוכלים כזה... בשר, נו. אז, אתה יודע, מצאתי איזה בשר כלשהו שאתה יכול להכין. אם אתה לוקח את הדבר הזה, אתה זוכר את זה? איזה דבר? איך זה נקרא? אני... זה לא יפה ככה. ביף. נכון? כן, ביף ג'רקי. ביף ג'רקי. נו, אז? הנה, אני אתלה את זה פה. אתה יכול לזוז? תודה. אוקיי. כן, אז עכשיו נשים פה רוטן פלאש, ויהיה לנו ביף. גם בצד השני אני אשים. זה אוסף לבינתיים מים, לא? בצד השני כן, אמור לאסוף מים כבר. אוסף דווקא די יפה. אין לי מושג למה. אין גשם. אבל אפשר לראות בזה. כאילו לפי ה-weather. יכול להיות שכאילו אולי בביום אי אפשר לראות. לא יודע. לחצתי F7 כדי לראות. אם אתה לוחץ 7, F7, אז אתה יכול לראות איפה הזדמנו מובים. אם זה צהוב, זה יזדמן רק בלילה. איפה שיש כאילו... ואם זה אדום, זה יכול להזדמן כל מצב. נכון? זה יותר קובלסטון. כן. אוקיי. עכשיו אני אעשה את זה ככה. טוב, אני לא מצליח להשיג את הראבר. אני יכול אולי להכין איירון? ואז אני אעשה שירס? לך על זה. אוקיי, אז רק רגע.
להכין איירון אנחנו צריכים 2 בלוקים של איירון אור ולחמם אותם בפרנס. עכשיו זה בזבוז, כי בפרנס משיגים רק קינגות 1 ובסמלטרים משיגים אבל 2. יש לנו השגת די הרבה איירון, אז זה בסדר להשתמש ב-1-2. לא נורא. זה יביא לנו יותר דרט. כן. שאלה שלי, לא נראה לי זה יביא לנו מים ככה, אני אוריד את זה. כי אני חושב שזה נראה כמו בלוק שלם ל... אוקיי, עושים את זה זה ככה? רק באג. ככה זה נראה יפה, כן. אוקיי. אוקיי. נו! וואי! זה גם מעלה אותי. קטלני. מושלם, יש לי עכשיו תראו מספיק כמה דרט לצרוד זה לך. הביא לי. עם הברס האלה אפשר לעשות הרבה דברים. עכשיו, מה שהוא מנסה לעשות, בגלל שאפשר להפוך... מה אתה מסביר מה אני עושה? מה עכשיו אני בעצם שלירון עושה מנסה קומפוסט לעשות. זה לא מראה את זה ב-NEI באסה. את מה? את מה קורה כששמים זה, ליבס בזה. אז אתה יכול לשים כאן ספלינגס, אפלס, אתה יכול לשים פה ענפים של עץ, דברים כאלה, עלים, פלאש, שנראה לכם. שנייה. אתה רוצה? כך תמשיך אותי. לא, אני אתן לך לעשות את העבודה. הקלה. מה? היה לנו וויטר סקטון במוב פארם גם. כן, ממתי משום מותר מה הם להם עושים להזדמן ספון פה? רנדומלי. לא די ידעתי את זה. מוזר. יכול להיות שזה רק פה. השגתי ממנו קול. כן, יש לך טורצ'ים, יש פה אזור שמובים יכולים לעשות ספון. כן, 32. תראה לי איפה אני צריך. פה. פופסי פופסי. בעצם זה לא יעבוד, נכון? קוד, יש כאן טורצ'ים. נו, אז הכל בסדר. הלייט לבל כן, סבבה. עכשיו מה קורה, למה אני עשיתי ברלס שהאוויר פתוח וברלס שזה סגור? כי אנחנו רוצים שיהיה לנו דירט בחלק מהם, ובחלק מהם אנחנו רוצים שזה יתמלא במים. עכשיו מה אנחנו עושים עם ברלס מלאים במים? אני אראה עכשיו. הבאת קצת, יש לך אולי קצת ווד? אני צריך ווד. קח קצת דירט. וואו, תודה. זה די הרבה. עכשיו, אם אני לוקח קצת ווד והופך אותו להמר, ועכשיו, אחר כך אני לוקח קצת קאבלסטון, ואחר כך הופך את הגרבל שהשגתי מהקאבלסטון לסנד, ואת הסנד אני הופך לדאסט, ואז שם אותם במים, זה הופך לקליי. ייי. ייי! עכשיו לכלי הזה אני חושב שיש לנו משימה, נכון? יש משימה להכין קליי? כן. יש משימה אחרי שהסיב של הדרט. פתחנו את גמא. מה? כן. סיימנו משימה בגמא. כן, זה מתי שעשינו את המוב פארם. מתי שאתה יצרת את הספייקס האלה שמורידים אותם ללב אחד, ואז בעצם... אתה מוכן לפתוח את הריוורד? אני לוקח את הימני. לקחתי את האמצעי. אתה מוכן? 3, 2, 1. זה נייט רינג.
מה זה עושה? increase mining speed. ייי! מה שאני קיבלתי זה void pipes, שבעצם רגע, זה יכולים של האית'ר? אוקיי, אז זה לזרוק מיט לוויד. כאילו לפה. בקיצור, מה שהם עושים את זה. כן. אני צריך לשים את הצ'אנס קיוב שלי בצ'סט. הנה. טוב. וופ. יש לי עכשיו המון דירט לעשות לו סיב. מקווה לקבל וג'ראבר. אז מה שאני מתכנן להשיג עכשיו זה את הטינקרס. אבל בגלל אתה שלקחתי מתחיל קצת... את הטינקרס? כן, אני אתחיל עכשיו את הטינקרס, אבל אני צריך עוד מקום. כי השתמשתי בכל המקום הזה לזה. זה ברלס. איך אני אעשה את זה? תעשה את הסמלטרי באמצע. בעצם עוד לא את הסמלטרי. אני יודע איך אני אעשה את זה. אני אלך ישר מפה, קו ישר, נוציא איזה סימטרי קטן, ככה. אוקיי, 1, 2, 3, יפה. צוחקים עליי? כאילו, אני לא אקבל מזרבר? הם די צוחקים עליך, אתה יודע. טוב, כן קיבלתי מזה סיד. ייי. כן, זה נראה לי. לא! למה? למה? ניצחתי. רגע, נו. זוז. תן לי להשיג מה? את הדברים שלי. קיבלתי ממך common loot bag. ואוברגרוף סיד. אווה. עכשיו אנחנו שווים. אוברגרוף סיד זה אנחנו עכשיו נשתמשו אחר יזדמנו לי כך. בטח על הרצפה של העץ הזה. לא, מזל שלך. טוב, אני אמשיך. טוב, ממשיכים. יש! מה? עכשיו אני אגדל אותו. אוקיי, נראה לי שסיימנו עם המשימה. כן, סיימנו איתה. איזה? עם המשימה של ה-saving montage. אני לוקח את השגת את השמאלי. האובר כן, סטאפלינגס? כן. אני אקח את הימני עוד פעם. למה אתה לוקח את המאני? לא יודע. Invisible Bedrock. מה? למה אני מקבל דברים לא משינג טובים? רוק, Cloud in a bottle ובול אוף מוס. קיבלתי את הדבר הזה מקודם. כן, אני יודע. רואים. יש את זה בצ'סט למעלה. מתי נפתח את כל ה-chance cubes? כשנגיע לפרק 10. יאללה. נעשה... כל הסריה נפתח זה, הכל. כן, נעשה אופנינג מונטאז'. עכשיו אנחנו צריכים להכין 8 קליי. עכשיו אני אעשה את זה כי אתה הראית. אנחנו צריכים בעצם 8 קובלסטון. עכשיו קובלסטון אפשר להכין מהסטונס שעשיתי להם סיב. לא, עשיתי סיב לדרט. אז עכשיו אפשר להפוך את הסטונס לקובלסטון. עם הקובלסטון אני אהפוך את זה לגרבל בעזרת ההאמר. מגרבל זה יהפוך לסנד. אם אתה מוסיף עוד סאפלינגס, זה הופך לדיר. רק רגע. מסנד זה הופך לדאסט. עכשיו אם אני שם דאסט על ברל שהוא מלא במים, יהפוך לקליי. אני חושב שהיינו צריכים 8, אבל בסדר, נמלא הכל כבר. אתה בולע את המילים עוד פעם. טעות שלי. האם סיימנו? אוקיי. עכשיו צריך להכין Unfired Crucible ופרוט. אני אכין את זה. פורקליין קליי. פורסלין קליי. אני אכין את זה, טוב? חכה רגע, אתה יכול לעזור לי אולי עם הפלטפורמה הזאת מהר? אופס. לקחת לי את כל הווד. תגיד לי רק אם אני על הקו עכשיו. לקחתי לי אבל את הווד. שנייה, אני אביא לך אותו. אוקיי, אני בא להביא לך. רגע. פשוט תתחיל לבנות לפה. כך.
תבנה לכיוון איפה שהבלוק שלי נמצא. ואני אתחיל מפה. שנייה, תתחיל למלות. למלא. אני איך ממלא אומרים את כאילו זה? ככה. אני מתחיל למלא. אוקיי, אני חושב את כל שאר... לא, בעצם יש לנו קול, נכון? עשינו לזה סיב. כן, נראה לי יש לנו קול. אז אם אתה איך רוצה מזה לבדוק? טורצ'ים, לך על זה. כן, מעולה. אתה יכול לעזור לי פה עם החלק הזה? של להשלים פה את סקסי. הקצוות הקטנים? כן, שניונת. קח קצת ווד. יש לי. אוקיי. הבנתי. רגע. אתה רוצה כאילו שזה יהיה מסודר? להשלים. אוקיי, למה לא? מלא. לא, אני חושב שאחרי זה נסיים, לא? כמה זמן עבר כבר? וואלה, אין לי מושג. אוקיי. מעניין אותי יכול... אני יכול לשבור את זה עם זה. מצוין. אוקיי, אוקיי, בוא נראה עכשיו. מה תכננת לעשות פה? רק שאני אדע. פה זה הטינקרס קונסטרקט שלנו. מעולה. טוב, אז אז אני הולך להכין את כל הדברים לזה. את הפורצלין קליי, קח. אני צריך בונס. יש לך, הנה. בבקשה. אוקיי. עכשיו מה אני שלירון רק אהפוך עושה, את הקליי שלי. הוא מכין את זה, כאילו את הקליי בלוק של קליי. ואחר כך הוא הופך את זה לזה. קליי. ואז מה שהוא עושה עם אם זה, אני הוא שם הופך את זה, בקרפטינג קליי פרנס, ובון מיל. ואחר כך אנחנו נראה לכם מה הוא עושה עם זה. אם אני שם קליי ובון מיל בקרפטינג, יוצא לי מזה איך אומרים את זה? פורצלין קליי. פורצלין קליי. עכשיו, אם אני מסדר את זה בצורה הזאתי בקרפטינג טייבל, זה יוצר לי קרוסיבל. עכשיו, בגלל שזה unfired, אז אנחנו נצטרך ללכת לחמם אותה בפרנס. משם זה יהפוך לקרוסיבל נורמלי. אוקיי. עכשיו מה שאני מנסה לעשות זה להכין את זה. אוקיי, יש לי את שני הקרוסיבלס, נראה לי שזה בסדר. אוי שיט. יכול להיות שסיימנו עם המשימה? כן, מעולה. אני לוקח את הריבורד האמצעי, אתה לוקח? נפתח באותו זמן? אני אקח את השמאלי עכשיו. מוכן? 3, 4, צא. אוי שיט. קיבלתי את קראפ זה. ריוורד. ייי, דיר צ'סט. 9,000. לא! מה לי נראה יותר מגניב? עם זה? או עם זה? עם זה. קח את זה לירון. How to use your deer chest. מה זה? שים את זה. מה זרקת עליי? תסתכל עליי. יש לי אוזני חתול. רגע, אז איך אני שם את זה? רייט קליק. שם לי גבות על העיניים. כן. אוי ואבוי. זה מה שזה עשה גם לי. אני יפה עכשיו. בוא נראה. ברוכים הבאים לדיר צ'סט 9,000. אוקיי. מה שאני מנסה להכין את זה. אנחנו מקווים שתהנו משנים שמחות של החזקת דרט בתוך היחידת החזקה. אוקיי. איפה יש לנו דרט? יש! כן! זה כזה יפה! וואו!
אוקיי, עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לשים את עכשיו זה. יש לי פה. שני קרוסיבלס. זה פה. זה כן, פה. איפה נשים אותם? זה... סיימת עם הטינקרס. אז יש לנו עוד ריוורד לפתוח. אוקיי, אתה מוכן לפתוח? רגע. מוכן? 3, 4, גו. אמולט אוף גרוב. קיבלתי ספלינגס מהעדר. כך. מעניין איך הם גדלים, למה הם גדלים. אנחנו נצטרך להגיע לעזר מתישהו, נכון? נראה לי שזאת המשימה לזה? כן, מתישהו כן, נצטרך. אנחנו נצטרך להגיע לעזר. טוב, בוא נתחיל עם... אוי, כן, קובל... כן. צריך להכין קובל ג'ן. ייי! טוב, אז בשביל... אני אומר בוא טוב, נשמור את זה לפני לפרק שעושים הבא, טינקרס. לבינתיים נסיים להיום. ככה? כן, נראה לי, עשינו הרבה. כן, השלמנו את טינקרס, השלמנו את סיבינג. זה כזה המון יפה דברים. עליי. השלמנו את הלחים קליי, את הלחים קרפטינג קרוסבל, לחמם אותו. השלמנו את הזומבים, השלמנו לעשות את זה, שזה כאילו להכין כבר גנרטורים ולהגיע לאנרגיה. וזה להשיג אינסוף קאבלסטון. נראה לכם את זה בפרק הבא. זה שצפיתם, ביי ביי. ביי ביי.